вкуса, ну, золотой. דקות צפורות אחרי שצולמו התמונות האלה, שבהן נראה הבלוגר הצבאי הפופולרי ולדלן טטרסקי אוחז בפסלון שקיבל במתנה בבית קפה בסנט פטרסבורג, הוא כבר לא היה בחיים. דרי ему якобы какая-то покойница подарила, подарок, статуэтку. Ну и после этого, через там, может быть, 3-5 минут, я не знаю точно, произошел взрыв. הבוקר, פחות מ-24 שעות אחרי ההתנקשות המסתורית, עצרו גופי הביטחון ברוסיה את האישה שנראית לכאורה כאן, צועדת עם אריזה ובא פסלון לעבר בית הקפה שבו נפגש הבלוגר עם העריציו. понимаю за что задержана? понимаю. за что? за я бы сказала пребывание на месте убийства Владлена Татарского. במוסקבה טוענים כי החשודה בהתנקשות מתנגדת למלחמה באוקראינה ופעלה בשירות המודיעין האוקראיני. что ты сделала? я принесла туда эту статуэтку, которая взорвалась. А кто тебе передал эту статуэтку? Можно я попозже расскажу? Татарский, בשמו הרשמי מקסים פומין, הוא תומך נלהב במלחמה באוקראינה. באמצע העשור הקודם לחם עם הכוחות הפרו-רוסים בחבל דונבאס, ובחודשים האחרונים נהג לבקר את הממסד הביטחוני הרוסי בפני יותר מחצי מיליון עוקביו בטלגרם, בטענה שהוא נוהג במלחמה ביד רכה מדי לדבריו. всех победим, всех убьем, всех кого надо ограбим, все будет как мы любим. בית הקפה שבו חוסל הבלוגר היה שייך בעבר ליבגני פריגוז'ין, בעליו של הצבא השכיר כוח וגנר שפועל בימים אלה בעיר בחמות שבמזרח אוקראינה. действительно кафе я передал кибер z патриотическому движению и они проводили там различные семинары. вероятнее всего эта трагедия на семинаре произошла. בחודשים האחרונים גברו מאבקי הכוח בין פריגוז'ין וצבאו הפרטי לבין בכירי הצבא הרוסי, ולכן יש מי שחושדים שההתנקשות בטטרסקי, שנחשב מקורב לפריגוז'ין, היא תוצאה של מאבקי כוח פנימיים ברוסיה. я бы не стал обвинять киевский режим в этих действиях. я думаю, что действуют группы радикалов, которые вряд ли имеют отношение к правительству. בניגוד לגופי התקשורת הממסדיים ברוסיה שמדבררים את מסרי הקרמלין, הבלוגרים העצמאיים מביעים לא פעם ביקורת על התנהלות המלחמה ברשתות החברתיות השונות. ייתכן מאוד שהביקורת הזאת עלתה לטטרסקי בחייו.